כדי שנוכל לפטר את העובדים, להוריד את העובדים, אז כל יום ראשון היינו משחררים 30-40 עובדים, והמשרד שלי היה ממש בתוך המפעל, ואחרי איזו תקופה קצרה גיליתי שאני מפחד לצאת מהמשרד, ולרדת ליצור, כי כולם שאלו אותי, תגיד, אני מפוטר או אני נשאר? זה גם לא נעים להסתכל לעובדים בעיניים ולדעת שיכול להיות שמחר לאותו עובד אין משכורת. אין לך תשובות. גם לא ידעתי לענות לאנשים את התשובה, אתה הולך או אתה לא הולך. אבל הבנתי שאם אני אתחבא במשרד, זה לא יהיה טוב. זה לא יעזור וזה לא יהיה טוב. ופשוט החלטתי בהתחלה, דרך אני עשיתי את זה אינטואיטיבית, פשוט לרדת ולדבר עם האנשים. ואמרתי, התשובות יגיעו. כן. ואנשים באמת שאלו אותי, תגיד, מה יקרה? ואני אמרתי להם כל הזמן, תראו, חבר'ה, כדי ל-200 איש יהיה מקומות עבודה, אנחנו צריכים לשלוח 300 הביתה. ואנחנו כמובן נעשה את זה בעדינות ובמחשבה, ונתחשב ביכולות ובמוטיבציה, במקצועיות, בניסיון, ואני מקווה שאתם תהיו בין הטובים שישארו בסוף. ומי שיעזוב, אנחנו מאוד נכבד אותו, נעשה את זה בצורה מכובדת, נעשה את זה בצורה הכי יפה שיכולה להיות, נעשה מאמצים אדירים לעזור לו גם 3, 4 ו5 חודשים אחרי, להשיג לו עבודה. ובאמת, ממש אחרי שבוע כזה שהסתובבתי בין כל העובדים, האווירה מלחץ אדיר ועצב השתנתה. נכון שבכל יום ראשון היינו מפטרים 30-40 עובדים וזה היה רגע עצוב, אבל כל התהליך הזה עבר בעצם בלי כעס של העובדים, עם שיתוף פעולה של כולם, וכולם נכנסו למוטיבציות חיוביות להיות בין אלה שנשארים, ה-200 שנשארים, ולא כל הזמן להיות בחרדה. התחילה תחרות להיות ב-200. כן, וזה משהו שמלמד בכלל, שהרבה פעמים אתה צריך ללכת נגד הפחד. זאת אומרת, שאתה מזהה את הפחד, זה המקום שאתה תתעקע בו.